מה קורה אנשים? אופמן כאן בקומנטרי חדש ביחד עם קילינג HS. זה נראה לי כבר הקומנטרי השני שלנו ביחד. חברים. חברים טובים כבר. היום אנחנו רוצים לדבר איתכם על משחקים חינמיים. ברקע אתם תראו משחק חינמי שקוראים לו Blacklight Retribution, שמשחק של חברת Perfect World, הוא בחינם, כמו שאתם רואים הוא ממש טוב. אז קודם כל קרדיט לגיימפליי הזה לחבר שלי טוב, סימון. הוא הקליט את הגיימפליי, שיחק אותה ממש טוב, ותודה רבה סימון. כן. זה התודה שלי אליך. אוקיי, אז קילינג HS. כן אחי, מה קורה? הכל טוב. אתה שמעת שלאחרונה הרבה משחקים שעולים כסף הפכו להיות משחקים חינמיים, כמו איון, או APB כמו... Reloaded. כן, APB Reloaded, או כמו משחקים חדשים לגמרי שיצאו על מנועים חדשים, כמו Tribes Ascent, Blacklight, כמו שאתם רואים, ועוד משחקים למיניהם. מה דעתך בנושא? שמע, אם אני אתאר את הדבר הזה בקצרה, אפשר להגיד שהרבה חברות גדולות, כמו שאנחנו רואים עכשיו, מבינות שמשחקים בעצם נוצרים כמעט כל יום, והשוק מחפש הרבה משתמשים. עכשיו, כדי להכניס לאנשים, אלה שאין להם כסף, נגיד יש פרוצים וכאלה שמורידים משחקים, נכון? אז הם אומרים לעצמם בראש, אם נעשה משחק חינמי, הם כנראה יורידו את זה, ואם נעשה חנות צידית, אתה יודע, חנות בצד, שרק אלה שכן יקנו ישלמו על זה, אז הם ירוויחו כסף מהצד, אתה מבין? זה לפי דעתי הם חושבים ככה, וזה יהיה להם יותר חכם להשקיע בזה. נכון. זה הוביל להם יותר אנשים. ככה... אתה מדבר כאילו על סוג של כאילו חנות שמשפרת אותך במשחק החינמי. כן, אם אתה משלם מהצד. כן, הרבה אנשים עושים את זה, ותאמין לי, זה לפעמים נורא מעצבנתי, שכאילו רק מי שקונה הופך להיות חזק. אבל במשחק הזה נגיד, Blacklight, זה לא כל כך נכון. אתה יכול להיות חזק, אתם רואים, הוא נגיד לא משלם על כסף, סימון לא משלם בכלל, כן, והוא תותח במשחק הזה, הוא תותח אמיתי. אבל... כן, אם גם להזכיר, המשחק הזה דווקא רץ על מנוע קרייטק, קריי-אנג'ין, כן, בהחלט משחק עם איכות ממש גבוהה ומנוע ממש טוב. אותו מנוע בקרייסיס, לא, נכון? קרייסיס משתמש בקריי-אנג'ין 3, אחי. לא אותו דור, אבל מנוע יותר ישן של קריי-אנג'ין עדיין עובד, עדיין מתפקד. כן. בדיוק. כמו שאתם רואים, גם הרבה משחקים חדשים לוקחים מנועים חדשים כדי שהמשתמשים יאהבו את המשחק. כי בוא ניקח לדוגמה את רונסקייפ. אתה מכיר את המשחק? הוא רץ על מנוע, הוא רץ על דפדפן, ובוא נגיד את זה ככה, אני לא הייתי משלם כסף למשחק הזה, למרות שזה משחק די מרתק, אפשר להגיד את זה ככה. כן, אבל בוא נגיד משחקים כמו Tribes Ascent או המשחק הזה, משחקים שרצים על המנועים החדשים ביותר כמו קריי-אנג'ין, תודה רבה שהכנסת לי את קרייטק לראש, קריי-אנג'ין וכל מיני כאלה, וכל המנועי HD החדשים, שהרבה מאוד משתמשים בהם לאחרונה, גם במשחקים שהם לא חינמיים, לדוגמה קרייסיס 3 שייצא עוד מעט, או לא עוד מעט אבל הוא ייצא, כמו, לא יודע, עוד משחקים שרצים על מנוע קריי-אנג'ין. אתה יודע שגם APB Reloaded עובד על מנוע... רגע, תגיד לי, אנריל וקרייטק זה לא אותו דבר, נכון? כן, נראה לי, אם אני לא טועה, היה רשום שהוא רץ על אחד מהשתיים האלה. אני מאמין שהוא רץ על ראיתי את זה, אמרתי וואו. קצת קשה לי להאמין שהוא ירוץ עכשיו על קריי-אנג'ין. החברות האלה פשוט, פרפקט וורד יש להם מלא כסף, אז אין להם בעיה להריץ על קריי-אנג'ין. ונגמר לנו הסרטון פה חבר'ה, אז תודה רבה אפילו שמתי לב. אז תודה רבה לקילינג HS שעזר לי פה עם הסרטון, תודה רבה לסימון על הגיימפליי המגניב. בכיף אחי. אני הייתי אופמן 2. מקווים שנהנתם. כאן קילינג HS, מקווים שנהנתם. יאללה ביי.